אז איזה יופי. הכל חסד, חסד אינסופי. כל פעם שאתה יוצא מהבית חוזר הבית בריא זה חסד. חסד אינסופי. אתם לא מבינים כמה נעשים עם אדם כל צעד שהוא עושה. שהוא לא נופל, שהוא לא מועד, שהוא לא שובר, שהוא לא... אתם יודעים איזה דברים, אתם שומעים כל רגע בר מינן את האמבולנסים, אתם יודעים איזה מקרים, השם יצילם. חסד אין כל היום. מה אדם מבין? אז אם השם עושה איתנו כל כך הרבה חסדים, הגומל חסדים טובים לעמו ישראל, מה אנחנו צריכים לעשות? וזו הייתה מידתו של אברהם, אבינו, זו המידה שמובילה את העולם אל השלמות. שלושת העמודים שלנו זה אברהם, יצחק ויעקב. יעקב אבינו זה עמוד התורה, ואברהם אבינו זה החסד. השלושה דברים העולם עומד על הדין, על האמת ועל השלום. דין זה יצחק. אמת זה תתן אמת ליעקב, זה התורה. והשלום זה יעקב אבינו, זה החסד. חסד מביא שלום. אלה שלושה עמודים שהם בסיס איתן שמחזיק את כל העולם כולו. ולא סתם זה התחיל מאברהם אבינו. כי תחילת העולם, תחילת כל המערך של כדי להגיע אל השלמות, חייב להתחיל מחסד. מידות. זה מה שנקרא דרך ארץ, קדמה לתורה. לפני שמביאים את יעקב, אבינו שאיש התורה, מתחילים מהחסד. מתחילים מהחסד. וזה מה שאמר, כמדומני זה הבעל שם טוב הביא את זה. שאיך זה יכול להיות שלתורה אין הקדמה? כל ספר תראה שהקדמה לספר. כל ספר תראה הקדמה. אין ספר בלי הקדמה. איך יכול להיות שלספר התורה אין הקדמה? אבל הבעל שם טוב כן יש הקדמה. מה? דרך ארץ קדמה לתורה. הקדמה של התורה זה דרך ארץ. זה הקדמה. מה זה דרך ארץ? דרך ארץ פירושו של דבר שאני מתבונן על השני כמוני. ואתה לרעך כמוך.